אוקיי, המטרה להשתמש עכשיו באלגוריתם הרזולוציה, שזה בעצם אלגוריתם להוכיח או לשלול, או יותר נכון להוכיח, לנסות להוכיח, שמהעולם שלי אני יכול להשיג איזשהו פורמולה. הרעיון יהיה זה שאם אני אצרף לעולם שלי את השלילה של הפורמולה הזאת, ואני אראה שמזה אני מקבל סתירה, המשמעות היא שאני יכול שהפורמולה הזאת בעצמה, לא השלילה שלה, היא בעצמה נובעת מהעולם שלי. אוקיי? אז בואו נראה איך זה קורה. אז האלגוריתם, איך זה יקרה? אני אוסיף את השלילה של מה שאני רוצה להוכיח לעולם שלי. אני אעביר, כדי להשתמש באלגוריתם הרזולוציה, אני אעביר את כל הפורמולות שלי לצורת CNF, Conjunctive Normal Form. אני אפעיל את כלל ההסק של הרזולוציה, שאני אולי אזכיר לכם אותו שנייה. ואז, אם אני מגיע לסתירה, יופי, הוכחתי שזה סתירה, אפשר להסיק את זה ש-F נובעת מהעולם שלי. אוקיי? אז אני מוסיף לעולם שלי את שלילה של F, מוסיף מאחד, מגיע לסתירה, ומסיק לכן, שבגלל שהגעתי לסתירה עם not F, המסקנה היא שמהעולם שלי נובע F עצמה. אז רק אולי נזכיר את אלגוריתם הרזולוציה. יש לי איזה משהו, ייחוד משהו, שלילת המשהו הזה שפה, ייחוד משהו אחר, אז אני יכול למחוק את זה, למחוק את זה, ולהסיק את מה שיש לי פה, ייחוד זה. בצורה כללית יותר, אפשר להסתכל על זה בצורה כללית יותר ככה, יש לי פה כל מיני ביטויים, סימבולים, ויש לי את סימבול P, ופה יש לי נוט P, ואז עוד פעם ייחוד עם כל מיני סימבולים, שימו לב, זה קלאוז'ים, יש ייחוד רק. אז אני יכול להסיק, למחוק את זה, למחוק את זה, ולהסיק איחוד של כל האלה. כמו שיש כאן, רק ברבים. אבל אני צריך שהכל יהיה בצורת Conjunctive Normal Form. לכן אני צריך להעביר לצורת Conjunctive Normal Form, כמו אלגוריתם שיש פה להעביר, שהתעסקנו בו בסרטון אחר, עושים את זה בעזרת הזהויות האלה. אוקיי, אז בואו ננסה עכשיו לעשות, להשתמש באלגוריתם הרזולוציה, כמו שראינו פה בארבעת השלבים, כדי להוכיח ש... אפשר להסיק, או אי אפשר להסיק סימבול או ביטוי מסוים או פורמולה מסוימת. אוקיי, אז הנה לנו העולם, KB, ואני רוצה להסיק את F, שמה היא F? F היא C, והנה C נמצאתי פה. האם אני יכול להסיק, האם C נובעת מהעולם שלי? נשתמש באלגוריתם. אז מה נעשה? נכניס את ה-NOT C לתוך העולם שלי. הנה הכנסנו את NOT C. נעביר את כל הביטויים ל-conjunctive normal form, אז יש פה זהות שאפשר לעשות, אם אז הופך ל... אם A אז B הופך ל-not A איחוד B, זה כבר בחיתוך, זה בסדר, אין מה להעביר, והוספתי את ה-not של מה שאני רוצה להוכיח. עכשיו אני רוצה להראות שאני מגיע לסתירה. כדי לעשות את זה, אני אעשה את הדבר הבא. יש לי את הביטוי הזה, שימו לב, ויש לי את A. אפשר להפעיל עליו את כלל הסק של הרזולוציה. למה? כי A ו... not A, איחוד איחוד, מה אמרנו שאפשר להשיג מזה? אפשר להשיג את מה שכתוב פה. הנה הסקנו את B או C. עכשיו עם זה, שוב פעם, not B ו-B מתבטל, הסקנו את C. עכשיו נתון לנו, הכנסנו את not C, C ו-not C, כמובן שזאת סתירה. אם יש לנו גם C וגם not C באותו עולם, זה סתירה. והנה הגענו לסתירה וזה בדיוק מה שרצינו. רצינו שכשנכניס לעולם שלי את not F, כאשר אני רוצה להוכיח את F, כאשר נכניס את NOT F, נגיע לסתירה. ואכן הגענו לסתירה, ולכן אנחנו נסיק ש-F עצמה אפשר להסיק אותה מהעולם שלי. ה-F אצלנו במקרה הזה הייתה C, אז המסקנה היא, אופס, שאפשר להסיק את C, וזה ממש קפץ לי. אוקיי, הגעתי לסתירה, הסקתי את מה שרציתי, ויופי, ראיתם איך... KB and Tails F. ראיתם איך השתמשתי באלגוריתם הרזולוציה תוך העברת כל הביטויים לצורת CNF, שימוש באלגוריתם הרזולוציה, הגעה ל-contradiction, לסתירה, אם מכניסים את ה-not של מה שאני רוצה להוכיח, הגעתי לסתירה, זה מה שנקרא, זה הוכחה שבשתילה, ולכן אני יכול להשיג את F. במקרה הזה זה היה C. כמובן שכל מקרה לגופו. זהו, תודה רבה לכם. זה היה אלגוריתם הרזולוציה. בתחשיב הפסוקים, אם יש תיקונים על התוספות אפשר לכתוב, קרדיט גם לסרטון הזה מיוטיוב.
של סטנפורד והכל, וזהו.